בוקר טוב לכולם, יום ראשון, 11 לספטמבר, השעה עכשיו 7:40 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אין אימון יותר טוב לגלישה מאשר גלישה, מאשר התנועות של הגלישה. זה פשוט מושלם. אז חברים, גם הבוקר הים ממשיך להפתיע, יש לנו גלים בגובה 30-30 פלוס, ים מסודר, גלים יפים. אפשר עדיין להשתעשע ולשחק עם הגלים הנחמדים האלה, בעיקר גלשנים עם נפח, סופטים, סאפים. הגלים האלה צפויים להמשיך לאורך כל שעות היום, הם רוחות צפון מערביות בינוניות שינשבו בשעות הצהריים והערב. מחר, יום שני, אנחנו מקבלים יום אחד של הפוגה בגלים, ויהיו לנו גלים נמוכים מאוד של 10 סנטימטרים. ביום שלישי הים מתחיל לעלות בקטנה לכיוון ה-20, אבל זה עדיין לא הסואל המדובר. וביום רביעי, החל משעות הצהריים, סואל חדש נכנס ויהיו לנו גלים באזור החצי. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ ושיהיה לכולם שבוע טוב.